כמדי שנה אני שמח להיות כאן ולראות את בית המדרש מלא יושבים ועמלים ואומרים קודם כל את התשובה הפשוטה שהיא תיקון לדורות קודמים כי כאשר הקדוש ברוך הוא בא בטענה ושואל על מה עבדה הארץ לא יודעים החכמים לא יודעים הנביאים אין להם תשובה והם לא יודעים עד שרק הקדוש ברוך הוא עצמו ויאמר השם על עוזבם את תורתי הקדוש ברוך הוא אומר על... שהם עזבו את התורה ומבארים חז"ל וגמרא בנדרים זה לא שעם ישראל לא למד תורה כי אם עם ישראל לא היו לומדים תורה אז אפשר היה תודה. אפשר היה אם עם ישראל לא היו לומדים תורה, החכמים, הנביאים, בוודאי שהיו יודעים, בוודאי שהיו מזהים. ויאמר השם על עוזבם את תורתי, אומרים חז"ל, הכוונה שלא ברכו בתורה תחילה. כלומר, היא לא הייתה מספיק חשובה ביניהם, ראויה לברכה. היא לא הייתה מספיק חשובה ביניהם, הם למדו. ואת הדבר הזה, את הדקות הזאת, רק הקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב יודע לזהות דבר שאי אפשר היה לזהות בלי הקדוש ברוך הוא ואז כאשר הקדוש ברוך הוא אומר את הדברים הללו כותב בעקבותיו הבך באורחיים הם זין כותב על העצלות ועל העובדה שהם לא הרגישו שהתורה הם חיינו לא חשו מספיק את המושג שזה אורך ימינו ואם כך היא לא הייתה חשובה בעיניהם ועל כן היה חורבן והתיקון שמקוים כאן כאשר יש לכם אפשרות להיות בבית לעשות דברים אחרים כפי שעושים אנשים אחרים בני גילכם ובכל זאת מדי שנה בשנה אני שמח לראות כאן בית מדרש יושבים וסביב בית המדרש נמצאים לומדים בנושא הזה בעניין הזה הם מוסיפים דעת בתורת השם אז זהו התיקון שאתם באים לתקן בימים הקדושים הללו בימים המיוחדים הללו בימים שבעזרת השם במהרה יהפכו להיות חול המועד בין היום טוב הראשון 17 בתמוז ליום טוב השני תשעה באב וביניהם חול המועד ימים גדולים וקדושים שימים מיוחדים ימי חול המועד מיוחדים לעבודת הבורא אז אנחנו כאן בבית המדרש ואני מבקש היום לגעת בנקודה אחת שקצת נתחדשה לי השנה בעקבות פרשת השבוע שעבר. ישבתי שוב עם בני גד בני ראובן ניסיתי להבין קצת מה קורה שם עד כמה שידינו מגעת רבותינו הראשונים האחרונים עוסקים בהרחבה בעקבות חז"ל להבין ולהסביר לנו מה בדיוק היה בטענה ובדרישה של בני גד בני ראובן הם רוצים חלק ונחלה בירדן ומשה רבנו לא שומע את הפרטים אלא מקפיד עליהם קפידה חמורה ביותר ביטויים קשים הוא אומר להם תרבות אנשים חטאים הוא אומר להם שהם גרועים יותר מהמרגלים ביטויים קשים מאוד שקשה להבין אז ניסיתי להבין על מה בעצם הקצף אם אכן בני גד בני ראובן הרי יודעים את חין הארץ אין אהבה מינה כזאת אין מחשבה שלו אז על מה משה כל כך קוצף הרי הם אומרים שהארץ בוודאי היא ארץ טובה אבל פה יש מקום למרעה שלנו יש לזה גם מעלה אם המרעה שלהם יהיה כאן זו מעלה גדולה כי הרי חז"ל בבבא קמא מלמדים אותנו שאין מגדלים בהמה דקה בארץ ישראל נאמר לנו בגמרא אומרת המשנה בט עמוד ב, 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 ב שלא מגדלים בהמה דקה דנה הגמרא ואומרת שהיה מן הראוי גם לא לגדל בהמה גסה רק אי אפשר לא יעמדו בזה מה עוד שעל בהמה גסה אפשר גם לשמור טוב יותר מאשר על בהמה הדקה והגמרא מביאה בדף פ מביאה שיש כאן עניין של חסיד אחד וחסיד דנים רבותינו הראשונים בדרך כלל חסיד זה רב יהודה בנבא, או רבי יהודה בן בבא או רבי יהודה ורבי אלעאי אבל רבי יהודה בן בבא נהרג הרי על קידוש השם בגמור בסנהדרין י"ג אז לא ייתכן שהכוונה היא אליו מצד שני אבל ברוב הראשונים כן לומדים לא כך הוא נענש על מה? לא מצאו בו עוון חבריו דקדקו לא מצאו עוון אלא עוון שהיה לו בבית בגלל מחלה הייתה לו בבית עז שהייתה קשורה הוא גידל עז בארץ גידל עז בארץ הקודש רש"י עוד לומד וברש במפור בשם הרב מפורשים הדברים עוד יותר שהכוונה היא מצוות יישוב הארץ כדי שלא יקלקלו את הארץ אותן הבהמות הדקות. באים בני גד בני ראובן ואומרים אנחנו רוצים לעשות את זה לא רוצים לגדל צאן בארץ הקודש אבל מצד שני הרי צריך יהיה להביא כל בוקר יביאו כבש וכל בוקר אחר הצהריים את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערביים אז צריכים להביא כבש מאיפה יהיו כבשים לבית המקדש? הנה, הם יגדלו את הצאן, יגדלו אותו בעבר הירדן. לא יהיה פה פגיעה בקדושתה של הארץ, לא יהיה חיסרון ביישוב הארץ, לא יהיה פה בעל חיים שעלול לגזול ולהפריע ליישוב הארץ. ואם כך, היות שאין הפרעה ואין בעיה, אנחנו מגדלים את זה כאן ונספק כל הזמן צאן לבית המקדש. נפלא. ומשה כועס, משה מקפיד עליהם בקפידה נוראה ואז אומרים לו בני גב בני ראובן אנחנו נבוא איתך אנחנו נבוא ונכבוש את הארץ ולא נשוב על בתינו עד יתנחל בני ישראל לאיש נחלתו כלומר גם שנות כיבוש גם שנות חלוקה כל השנים הללו אנחנו לא נבוא לא נחזור הביתה הם מגבלים גם את המוסר שלו שהם קודם כל חשבו על גדרות צאן למקניהם ואחרי זה לבית לנשים ולילדים הם מקבלים את זה קודם כל בתים לבנינו ורק אחר כך גדרות צאן לצוננו. הם מקבלים את ההערה אבל בטענה שמשה טוען להם ובתשובה אני לא שומע בכלל את כל הנושא של הצאן לבית המקדש אין לי לכאורה התייחסות למה שהם אמרו אבל יותר מזה קשה לי יותר מזה חסר לי נקודה פה כשבאות בנות צלופחד ומבקשות שינוי בנחלה של הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא קבע נחלה קבע גורל שעל ידו תהיה הנחלה לעם ישראל באות בנות צלופחד ויש להן טענה בעקבות זה מה עושה משה אומר להם אני לא יודע, עמדו וישמע מה יצווה השם. אשרי ילוד אישה שעל כל שאלה יש לו לשאול את הקדוש ברוך הוא ישירות. כלומר בנות צלופחד לא משה לא מכריע לבד, אלא משה בעצמו שואל את הקדוש ברוך הוא. כאן בני גד בני ראובן הוא לא שואל את הקדוש ברוך הוא אף מילה. איך זה ייתכן? אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא כל הזמן אתה שואל אותו ישירות, בני גבני ראובן באים ומציעים לך שהם ילכו בראש החיל, אתה אומר בסדר גמור, ואין לך בעיה שהם יישארו שם, הכיצד? מצאתי לזה תשובות, אבל אני מבקש להגיד בפניכם נקודה אחת <תאנ> אגב אם כבר הזכרתי את הנקודה הזאת אז ישנה נקודה אחת שלא כל כך ברורה לי ברש"י בפרשת פנחס וברשב"ם פרשת... ברשבם, ברשב"ם על התורה על הגמרא שם בחז"ל בבבא בתרא ואם למישהו תהיה תשובה אבל תשובה טובה שתניח את דעתי אני מאוד אשמח כתוב שהארץ נתחלקה בגורל ורש"י ופנחס מתאר את זה והזכרתי לפני כמה שנים לא קיבלתי תשובה טובה כל פעם כשאני מגיע לפרשה הזו אני מחפש לכן אשמח רש"י כותב מה היה סדר הגורל אלעזר הכהן לבוש בבגדי כהונה הגורל פתקים רש"י מתאר את כל המאורע אבל רש"י כותב י"ב פתקים היו עם שמות י"ב שבטים וי"ב חלקים היו בארץ ואז עולה פתק עם שם שבט עולה פתק עם נחלה והגורל עצמו מצווח ואומר אני הגורל פלוני עליתי לחלקו של פלוני אמרו נא לי למה 12 פתקים הרי הגורל נעשה אחרי שכבר בא עם ישראל וקבע ששבט גד ראובן וחצי מנשה יישארו שם מאיפה אני יודע זה כתוב פרשת מסעי כתוב על הגורל זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה בגורל זאת הארץ כתוב כזה לתשעת המטות וחצי המטה כי נטלו מטה בני אגדי ובני ראובנים מטה בני אגדי והחצי שבט המנשי נטלו נחלתם הם כבר קיבלו את הנחלה אז אם כך למה יש לי פה 12 פתקים שיהיו עשרה פתקים כמעט הייתי אומר תשע וחצי אבל עשרה פתקים למה נאמר 12 פתקים ובגמרא לא כתוב י"ב בגמרא משמע פתקים אבל רש"י ברשבמה לש"ס רש"י הם כותבים י"ב למה י"ב ולא עשרה? אם למישהו תהיה תשובה טובה לא מבטיח שאני אוליך את קהיליו אחריו לבית המרחץ אבל נמצא משהו לא תשובה טובה אז אחר כך לא, לא אמרתי שהתשובה לא טובה אבל אחר כך כדי לא, לא לצאת מהנושא כדי לא להיכנס לדבר הזה אני אשמח לשמוע על כל פנים אני חוזר אלינו אז משה רבנו נותן להם את הנחלה אחרי שהוא מקפיד הוא נותן להם את הנחלה ואני מנסה להבין מה הסיפור פה אגב חז"ל אומרים שהם כל כך הרגישו צורך להתחייב למשה ולכן הם קיבלו על עצמם שלא להסתפר לא שלושה שבועות שלא להסתפר עד שהם יחזרו הביתה כל אותן שנים, זה היה 14 שנים בסוף, שבע קיבלו שבע חלוקה, כל אותן שנים הם קיבלו על עצמם לא מסתפרים. אני יכול להגיד לכם, שאלתי ספר אחד, והוא אמר לי שסערה בחודש גדלה סנטימטר נקודה שתיים. אצלי זה לא עובד כל כך אבל בעיקרון סנטימטר נקודה שתיים גדלה סערה בחודש. אתם יודעים כמה זה 14 שנים יותר משני מטר זאת אומרת היה להם שיער ארוך יותר משני מטרים חז"ל במדרש אומר שגם הבנים שלהם לא הסתפרו מדרש רב בפרשה הבנים לא הסתפרו ועל ידי זה היה הקר להם ולבנים שהם צריכים לחזור תחשבו סנטימטר שניים כפול 12, עשרה שנים חודשים בשנה כפול ארבע עשרה שנים ו... למה צריכים לעשות את זה למה זה כל כך משמעותי מה יש בהתחייבות הזאת שלהם שצריכים היו עוד להעמיד אותה בצורה כזאת על משהו חריג כל כך כמו שיער וכדי להשיב על הסוגיה הזאת אני רוצה לקרוא איתכם כמה פסוקים מספר מלכים ב' לא אוהב את המילה מלכים ב', אין דבר כזה ב' יש ספר מלכים אחד כמו שיש שמואל אחד זו חלוקה נוסרית כל החלוקה הזאת של הפרקים אני משתמש בה לנוחות אבל צריך לדעת זו לא חלוקה אמיתית ממש לא כתוב כאן אבל שוב אני משתמש רק לצורך הנוחות בפרק ו' ומלך הרם היה נלחם בישראל באותה תקופה הייתה מלחמה כל הזמן, הארמים הציקו לעם ישראל כל הזמן. וייבאצ אל עבדיו לאמור אל מקום פלוני אלמוני תחנותי. כלומר, הוא רוצה לשים מערה ולפגוע בעם ישראל, אז הוא דואג למצוא מקום, הוא מעלים את המצלמה משם, זה עיכול דרך, ואז לרגע יאבד הקשר של החיילים שהולכים שם ואז הם ייפלו במערב שלהם והוא יכול יהיה להכות אותם לקחת אותם בשבי מקום מסוים שם הוא עומד וישלח הוא לא ידע שלעם ישראל יש מודיעין הרבה יותר טוב משמונה מאתיים משמונה אחד מכולם יש להם את הלוויין הטוב ביותר שיש בעולם איש האלוקים שהקדוש ברוך הוא מגלה לו ואומר לו דברים כדי לשמור על עם ישראל אלישע בן שפט מאבל מחולה יושב שם באזור והוא יודע את הדבר וישלח איש האלוקים אל מלך ישראל לאמור ישמר מעבור המקום הזה כי שם ארם נחיתים ואז יש כאלה מנהיגים שמקשיבים לרבנים הם לא מפסידים מזה ואז הקשיב המלך יהורם הקשיב לאלישע וישלח מלך ארם מלך ישראל אל המקום אשר אמר לו האיש, איש האלוקים והזהירו ונשמר שם לא ברור מהכתוב האם רק הוא נזהר לו לעבור שם או להפך הוא הציב מערב למערב או תפס אותם אבל בפועל התוכנית של מלך ארם לא הצליחה מוסיף הנביא ואומר לא אחת ולא שתיים זה קרה יותר מפעמיים ויסער מלב מלך ארם על הדבר הזה לא יכול להיות כל פעם אני שם מערב והיהודים האלה מגלים ישראל מייד עולה על זה ויקרא אל עבדיו ויאמר עליהם הלא תגידו לי מי משלנו אל מלך ישראל יש מרגל איך זה יכול להיות שהם יודעים כל דבר מה זה ויאמר אחד מעבדיו לא אדוני המלך יש לך טעות אין אצלך, אין אצלך מרגלים <laughs> יש להם משהו יותר טוב כי אלישע הנביא אשר בישראל יגיד למלך ישראל את הדברים אשר תדבר בחדר משכבך בוא זה לא כוחות יש להם את הנביא אלישע הוא מסוגל להגיד לך את הסודי סודי סודות שיש לך זה לא, פשוט אתה טועה ויאמר לכו ראו איפה הוא ואשלח אליו ויקחהו ויוגד לו לאמור הנה בדותן חושב, אם יש אחד כזה הוא חושב שלהבדיל כמו בלעם שאפשר לזכור אותו אז עכשיו הוא יזכור את אלישע הוא חושב שיהורם סחר את אלישע עכשיו הוא יזכור וישלח שמה סוסים ורכב וחיל כבד עכשיו תראו אני מאוד אוהב את המילים הבאות כי זה רק מראה לי שהוא פשוט לא תופס מה זה נקרא איש האלוקים ויבואו לילה ויקיפו את העיר פס. הנביא יודע להגיד לך שאתה שם שם מארב אז הוא לא יודע שהמערב פה כרגע עוקף מיקום מסביב לעיר הפתעת אותו אתה בא בלילה הוא לא רואה הוא לא יודע לא באמת זה פשוט לא, לא תופס. וישכם משרת איש האלוקים לקום. זה כבר אחרי שגיחזי התנהל בדרך לא ראויה ורוחק בצרעת מהנביא, המשרת הזה לא מוזכר שמו, אבל הוא קם לפנות בוקר, ויצא והנה חיל סובב את העיר, וסוס ורכב ויאמר נערו אליו: אה, אדוני, היכן נעשה? אויבי, אומר הנער לאלישע, מה עושים? נורא ואיום. איך מסתתרים? ויתפלל אלישע ויאמר: השם פקח נא את עיניו ויראה. ויפקח השם את עיני הנער וירא. והנה ההר מלא סוסים ורכב אש סביבות אלישע. הוא אומר לו אלישע רבים אשר איתנו מאשר איתם תרגיע תסתכל והוא מתפלל והקדוש ברוך הוא עושה נס אדיר שפתאום זה נראה חיל כבד מסביב לאלישע והנער רואה את זה זוכר לראות מראה נבואה וירדו אליו הארמים לא יודעים על החיל ההוא אבל הארמים יכול להיות שמזהים שהנה יוצא מהבית הנער עם אלישע בעל בית הכנסת אז הם הולכים לקראתו ויתפלל אלישע אל השם ויאמר הכנה את עיני הגוי הזה בסנוורים ויקם בסנוורים כדבר אלישע כולם לא רואים מתקרב אליהם אלישע ויאמר עליהם, לא זה הדרך ולא זו העיר לכו אחריי והוליכה אתכם אל האיש אשר תבקשון ויולך אותם שומרונה הוא אומר להם לא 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 התבלבלתם בעיר זה לא בואו אני אעזור לכם תלכו אחריי והם כולם עיוורים הולכים בעקבותיו ויהי כבואם שומרון הוא מכניס אותם לתוך האצטדיון הגדול נועל את השער ואומר אלישע השם פקח את עיני אלה ויראו ויפקח השם את עיניהם ויראו והנה בתוך שומרון ויאמר מלך ישראל אל אלישע כי ראותו אותם העכה עכה אבי? בוא, כולם פה כמה קל יהיה לא צריך להתחיל לחפש אותם נמצאים פה כולם ויאמר לא תכה האשר שבית בחרבך ובקשתך אתה מכה את אלה אתה לא עשית כלום אין לך רשות לגעת בהם שים לחם והמים לפניהם ויאכלו וישתו וילכו אל אדוניהם. אולי הוא למד את זה משלמה שאומר במשלי, אם רעב שונאך אכילה לחם ויכרה להם קרעה גדולה, ויאכלו וישתו, וישלחם וילכו אל אדוניהם, ולא יאספו עוד גדודי ארם לבוא בארץ ישראל. זה עבד. מוריי ורבותיי, למה אלישע הנביא צריך להתפלל אל הקדוש ברוך הוא? ולגרום לנער לראות מראה נבואה, רכב, סוסי אש. למה? אז הנער שלו מבוהל רגע. עוד רגע הוא יראה את כולם הולכים בשיירה מאחורי אלישע מובלים לתוך שומרון. למה נבהל אלישע כל כך שהוא צריך לעמוד ולעשות ולבקש מהקדוש ברוך הוא והקדוש ברוך הוא מסכים איתו ועושה נס כל כך חריג? למה זה? אני חושב שהתשובה מאוד פשוטה לימדה אותנו התורה פרשת שופטים שמי האיש הירא על הלבב ילך וישוב לביתו ולא יימס את לבב אחיו כלבבו לימדה אותנו התורה שאדם אחד בתוך המחנה עלול לגרום מורך ופגיעה במורל לכל המחנה אדם אחד שיבוא ויגיד אין לא מתנדב למילואים אחד עלול לגרום תקלה חורבן לכולם כל העם כולו יהיה בפחד והאויב בשמחה וזה לא טוב זה רע מאוד עד כדי כך שאחד כזה צריך לשחרר אותו מיד לך הביתה ילך וישוב לביתו שלא יגרום תקלה חלילה לכל עם ישראל למה? כי זה לא רק אחד זה מתחיל באחד אבל אם זה אחד זה עלול להיות שניים ושלושה ועשרה ומאתיים זה עלול לגרום למורך לפגיעה במורה לכל עם ישראל וזה חורבן אדם אחד שיראה דבר כזה שיתנהג ככה יכול להרוס צבא שלם אומרת התורה שיחזור הביתה כשאלישע עומד הרי הוא לא יודע אם הקדוש ברוך הוא ייענה לבקשתו להכות אותם לסנוורים אלישע רואה שהנער שלו מפחד מה יגידו אנשים? אדם הזה מפחד? הנער של אלישע הוא כנראה יודע דברים שאנחנו לא יודעים מי יודע מה יהיה? ארם מקיפים אותנו פחד אימים ייכנעו לארם כולם מה עושים כנגדם? צריך אלישע לעשות מעשה חריג כל כך, לבקש מראה נבואה עבור הנער, כדי שהוא לא יפחד, כדי שהוא לא יגרום מורך בעם. כשבאים אל משה רבינו בני גד, מה אומר משה רבינו על בני גד בפרשת וזאת הברכה? יש להם יכולת צבאית נדירה, במכת חרב החג הם לוקחים את הראש והזרוע ביחד וטרף זרוע אף קודקוד יש להם זכות כי הם לא מקפידים לא להפסיק ולא לדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש אבל הם גיבורים גדולים משה לא שומע בכלל את המילים שלהם אלא אומר עצם העובדה שאתם רוצים להישאר פה מה יגידו כולם? אם הגיבורים בני גד כל כך מפחדים אין לנו סיכוי אם הגיבורים בני גד כל כך חוששים ורוצים להישאר בעבר הירדן פחד אימים וזה יגרום לנישא לכל עם ישראל תחילת נפילה נישא איזה חורבן עלול להיות עם שבט כזה גדול יחד איתם ראובן אויבי אז חושש מזה משה ולכן הוא לא צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא, כי הרי זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר להם. האיש הירא ורח על לבב ילך וישוב לביתו. אומר משה, בשום פנים, או שאתם באים מיד עכשיו למלחמה, או שאתם הולכים הביתה לגמרי. תרבות אנשים חטאים. אומרים לו, אנחנו נבוא לקרב. אנחנו נבוא להילחם, ואנחנו נישאר לא רק עד סוף המלחמה, גם עד סוף החלוקה. והם מתחילים גם לעשות לעצמם סימן השיער אמור להיות עבורם סימן שהם מקבלים על עצמם בקבלה גמורה תזכורת יומיומית לא חוזרים הביתה עד יתנחל בני ישראל לאיש נחלתו הם מקבלים על עצמם קבלה גמורה זה לא מובן מאליו אבל אני מבין משה מקפיד עליהם כי הוא חושש מהשפעה של שבט אחד על כל כלל ישראל וממילא כשהם מקבלים על עצמם התחייבות, אדרבה, הוא חוזר ומחזק את זה. תנאי בני גב, בני ראובן, זה לדורי דורות, מלמד אותנו פרשיית תנאים כיצד צריכה להיות. מה אני לומד מכאן? את הכוח של אחד להשפיע על ציבור. זה יכול להיות נער של אלישע, זה יכול להיות שבט גד על עם ישראל, כוח של אחד שמסוגל להשפיע ואם בצורה שלילית כך אז מידה טובה מרובה על מידת פורענות על אחת כמה וכמה כוח של השפעה בוודאי אינם דומים מועטים העושים את התורה לרבים העושים את התורה רבים יש להם כוח ויכולת פי כמה ולכן ככל שהקהל גדול יותר יש צירוף יותר של זכויות וכוח גדול יותר כלפי ישמעיה והדגשה שאני לומד מפה על יכולת שאפילו אחד מסוגל להשפיע על אחת כמה וכמה בית מדרש שלם בית מדרש שמקבל על עצמו שאנחנו ממשיכים הלאה לא מפסיקים מעמל תורה לא, מספ... לא מפסיקים מחדוות התורה כי לימוד בשמחה הוא לימוד שנשאר גם. כפי שכל מצווה שקיבלו עליהם ישראל בשמחה היא לא עוזבת אותה ונשארת לעולמי יד, כך גם כל לימוד בשמחה נחת בלב, נחת אצל האדם. אז אתם נמצאים כאן בבית המדרש, ולמעט יום תשעה באב, שבו נאסר עלינו ללמוד, כי פיקודי השם ישרים משמחי לב, אבל כל יתר הזמן תשמחו, תעמלו ותוסיפו עוד ועוד בכל מקצועות התורה לנצל את הזמן הזה שהוא לא סדר הלימוד הרגיל של כל השנה כולה אלא הוא שונה מעט אז תנצלו את הזמן כדי להוסיף לכם דברים מעבר ללימוד הקבוע שיש בכל השנה כולה ועשייתא דשמיא תלווה כל אחד ואחד מכם לראות בעזרת השם בהצלחה מרובה בגדלות בתורה מתוך יראת שמיים טהורה ומתוך מימוש וקיום של כל מצוותיה ובדרך הזאת נזכה כולנו להאיר את הגאולה השלמה על כל כלל ישראל